נו, אולי שמיקה תגיד איזה משהו. תגידי לי משהו. איתן, אני אוהבת אותך. איזה מתוקים. איתני, תגיד משהו. לא. רגע. איתני, תגיד משהו. כן, אמא. שלום. אמא! אמא. אבל אתה עם ידיים רטובות, אתה לא יכול. יאללה, בואו תשחו ואני אצלם אתכם. תעשי לי סרט וידאו עם הכדור. יאללה, אז תביא את הכדור. רגע, הוא רוצה את זה. הוא רוצה שיקח את ה... יאללה, קדימה, שניכם ביחד. אבל תחכי לו, רגע. יאללה, תתחיל ללכת עם הגלגל. תלך עם הגלגל. איזה יופי, איתני. איתני, אתה שמח בבריכה? רגע, נפל אותו. עוד לא. איזה יופי, מיקה. רגע, לא אשפריץ. מה זה? מה זה? מה יש לך? יש לך גלגל? ואתה שוחה עם הגלגל? איזה יופי. עכשיו בוא נצלם את מיקה. מיקה עכשיו חזרה מתביעה. מיקה, תראי לנו איך את שוחה בתוך המים. איך את שוחה בתוך המים? בואי תראי לכולנו. איזה יופי. מה קרה? המשקפת. מיקה, תלכי להביא את המשקפת. יש איזה מישהו ששכח את המשקפת שלו בתוך המים. אני אחזור. לא, אתה לא יכול, אתה לא יכול. יפה מאוד. תביא לו את זה. זה לא שייך לאף אחד. קח את זה, אתה יכול לקחת את זה. קחי את הכדור. בוא, אני אוציא את המצלמה. בוא אליי. תעזוב את המשקפת. תעזוב אותה. בוא אליי. איתן. איתן, תחזיק את הגלגל ואני אמשוך אותך. אתה מחזיק? אתה מחזיק את הגלגל? ייי. הגעת עד לפה. כל הכבוד.